מדובר בסטנדרט המקצועי של הצילום ההיברידי, שנים כבר בתחום הסטילס, והולך ומשתלט על צילום הוידאו. לקוחות מבקשים אותו, צלמות וצלמים דורשים אותו כסטנדרט, וזו אחת הבקשות הכי פופולריות בכל הפורומים. למה זה הפך לסטנדרט המקצועי, ולמה אין שום דבר מלא בפול פריים? בואו נתחיל. שלום, אני עומרי קרן לפידות מיוגנד פוטו וידאו, הבית המקצועי של הצילום הישראלי, ובסרטון הזה ננסה להסביר עד הסוף, פעם אחת ולתמיד, ובצורה פשוטה יחסית, למה אין שום דבר מלא בפול פריים, למה הפורמט הזה לא מיוחד בשום צורה, לא מלא יותר, טהור יותר, אמיתי יותר מכל שאר הפורמטים, מה הוביל לשם המפוצץ הזה, פול פריים, ביחס לקרופ, ביחס לסופר 35, ביחס לפורמט בינוני, כולם שמות יחסית אפורים שכאלה, ולמה בסופו של דבר העולם שלנו עשיר הרבה יותר ומאפשר לנו גמישות רבה הרבה יותר. כמו בהמון סיפורים שנוגעים לתחום הצילום, הכל מתחיל מהפילם. זה סרט 35 מילימטר בפורמט הפחות מוכר והפחות פופולרי שלו, מגולגל על גליל ולא בתוך קניסטר, בתוך מחסנית פילם קטנה. תכף נסביר איך הסרט הזה הגיע מהמקור שלו, שמגיע ככה, למחסניות הקטנות האלה של 24 או 36 תמונות. הכל התחיל מהקולנוע. סרט 35 מילימטר הוא הסטנדרט הקולנועי כבר שנים על שנים, לדעתי מעל 100 שנה בכיף. וכמו שכולנו זוכרות וזוכרים את האייקון הקבוע של מצלמת הקולנוע, יש בה שני טופים גדולים, שני עיגולים מעל המצלמה. לאחד מהם נזין את הסרט הלא חשוף, הוא ירוץ דרך המצלמה ככה, ילך אל התוף השני, שם יתאחסן כל הסרט שכבר נחשף, ובסוף הצילום ניקח את הגלגל החשוף, נכניס אותו לפיתוח והלאה לכל תהליך העריכה. אבל מבנה כזה של מצלמה מעביר את הסרט באופן אנכי, מה שאומר שהמימד הגדול הוא המימד של רוחב הסרט, כי פורמט קולנועי הוא פורמט בלבני, זה יכול להיות 2 על 1, 17:9, 16:9, לא כל כך משנה, וכאן גם המקום לומר שאני לא הולך להיכנס פה לדקויות מספריות, אני לא הולך לדבר על גודלי חיישן, על פורמטים שונים, יש המון מאלה, כמו ההבדל בין 35 לסופר 35 או לסרטים אחרים, זה סרטון שצריך להסביר באופן בסיסי את העיקרון ולא להיכנס לעומקים האלה. אם אתם רוצות או רוצים שניכנס לעומקים האלה, זה מצוין, כתבו לנו בבקשה בתגובות. ואם אתם נהנות או נהנים מהתוכן שעולה אצלנו בערוץ, זה זמן טוב לעשות לייק, לעשות סאבסקרייב, כדי שנדע איזה תוכן להפיק בהמשך. אז אמרנו שהסרט נע בצורה אנכית, ולכן רוחב הסרט הוא רוחב הפריים. אגב, הריבועים הקטנים האלה, האחורים, שנקראים פרפורציה, משמשים להזזה ולעצירה המהירה של הסרט במצלמת קולנוע. סרט צריך לזוז 24 פעמים כדי לצלם 24 פריימים בשנייה. זה אומר תנועה, עצירה, חשיפה, תנועה, עצירה, חשיפה. כדי לעשות את כל זה בצורה מדויקת ויציבה, לסרט יש את הפרפורציה שמאפשרת לגלגלי שיניים בתוך המצלמה להזיז אותו בצורה טובה. ואם תשימו לב, סרטים ייעודיים לפילם, כמו למשל סרט 120, לא כוללים את הפרפורציה הזאת, ובכל זאת זזים מצוין במצלמות שלנו, אז כל האייקון הזה של חורים קטנים בצידי הפילם מגיע בכלל מהצורך הטכני במצלמות קולנוע. אבל איך כל זה רלוונטי לצילום סטילס, ולמה סרט 135 או 35 מילימטר הפך להיות כה פופולרי דווקא בעולמות הסטילס? כאן צריך לחזור לראשית המאה ה-20 בגרמניה, לא מקום מדהים, אבל זה מה שיש. שם מהנדס אופטיקה בשם אוסקר ברנק, שעבד בחברת לייטס, חברת אופטיקה ידועה, רצה לקחת מצלמה לטיולים, והמצלמות של אותה תקופה היו גדולות וכבדות הרבה יותר. ברנק ניסה להקטין את המצלמה שלו, ולכן חשב להשתמש בסרט הקולנועי 35 מילימטר במצלמה הזו. באותם ימים לא הייתה קיימת עדיין טכנולוגיית ההגדלה, מה שנקרא מגדל לצילומי סטילס, וברנק רצה להגדיל מעט את הדימוי, לא הדימוי הקולנועי הזעיר, ולכן פשוט הפך את הסרט. אחר והיה מדובר במצלמה קטנה מאוד, לא הייתה שום בעיה, הסרט פשוט נסלל לרוחב, ואז במקום פריים אורכי שמוגבל ברוחב הסרט, הוא יצר פריים רוחבי שיכול לחרוג למעשה מרוחב הסרט, וכך נוצר לנו הפורמט של 24 על 36 מילימטרים, פול פריים.
הפורמט שקיים עד היום. הפורמט הזה נהיה פופולרי בצורה יוצאת דופן, אחר כך גם הוכנס לקניסטרים שאפשרו החלפה של הסרט בשטח, לא היה צריך יותר להגיע עם המצלמה לחדר חושך. הפרפורציה נשארה פשוט כי המצלמות החדשות השתמשו בסטנדרט הקיים ובנו על גלגלי שיניים, וכך פשוט העסק המשיך לרוץ, ופורמט ה-35 מילימטר, או סרט 135, כפי שהוא נקרא דווקא בגלל האורך שלו, הפכו להיות הסטנדרט של צילום הסטילס. ברנק אגב הציע את הרעיון שלו לחברה, ושם התלהבו, לקחו את לייטס, את ה-LEI של לייטס, וחיברו אותו לאותיות הראשונות של קאמרה, וכך נוצרה לנו המילה לייקה, מילה שהפכה להיות די מוכרת בעולמות הצילום, ואחת החברות המשמעותיות ביותר בשוק, בעיקר בראשית ימה, אבל עד היום מייצרת מצלמות לא רעות בסך הכל. פאסט פורורד לסוף המאה ה-20, המהפכה הדיגיטלית מתחילה לתפוס תאוצה. חיישנים דיגיטליים עדיין יקרים מאוד, וככל שגדל גודל החיישן, המחיר מוכפל בסדרי גודל, באופן אקספוננציאלי, אפשר לומר, ולכן רוב חברות הצילום יצרו מצלמות בעלות חיישנים קטנים יותר, זאת אומרת, לא 24 על 36 מילימטרים, אלא גדלים מעט קטנים יותר. כך הגיע לעולם המושג קרופ פקטור. למעשה, המושג נועד לעזור לצלמות וצלמים לחשב מחדש את זווית הראייה שייתנו העדשות על החיישנים הקטנים יותר. אם החיישן קטן בחצי משטחו של פול פריים, של פילם 35 מילימטר, הקרופ פקטור הוא קרופ של 1.5. אני לא הולך להסביר פה עכשיו נוסחאות של חישוב שטח ומימדים, אבל תסמכו עליי. חיישן קטן בחצי מבחינת השטח, קרופ פקטור של 1.5. חיישן עם רבע מהשטח, קרופ פקטור של 2. בגדול זה פשוט איך לחשב את זווית הראייה של העדשה על החיישנים הקטנים יותר, מאחר וכמעט כל העולם עבד אז עם חיישני APS-C קטנים יותר מהפורמט האנלוגי. זה היה מושג שתפס מאוד מאוד חזק, ופול פריים הפך להיות הסטנדרט המקצועי הגבוה. מעט מאוד מצלמות השתמשו בחיישנים כאלה, קנון הייתה החלוצה, ניקון הצטרפה בשלב מאוחר הרבה יותר, והיום כמעט כל החברות מייצרות מצלמות פול פריים. אני חושב שבמידה רבה, בגלל שזה תפס כל כך טוב, פול פריים נשמע הרבה יותר מלא, נכון, הדרך שבה יש לצלם. כל השאר זה קרופים מפול פריים, כל השאר זה חישובים, אבל הדבר האמיתי הוא פול פריים. זה כמובן מיתוג נטו, אין שום אמת נסתרת בעניין הזה. פול פריים לא שונה מגדלי חיישן אחרים, ולמעשה הוא קטן יותר מרבים אחרים. בנוסף, הפורמט הקולנועי הנפוץ ביותר הוא פורמט הסופר 35, ואנחנו רואים את זה עם מגוון עצום של מצלמות. רק השנה הושקע הארי אלקסה 35 בדור השני, עם חיישן קטן יותר ממה שנקרא פול פריים בעולמות הסטילס. יש לנו כאן את הרד קומודו, וממש לאחרונה השיקה רד גם את הרפטור בסופר 35, שמאפשר שימוש בהרבה יותר עדשות, ובכל זאת עם חיישני 8K. אז אפשר לומר שבקולנוע סופר 35 הוא במידה רבה הפול פריים, הסטנדרט של העולמות המקצועיים. למעשה, כל ההילה שיש לפול פריים היא יד המקרה. מהלך שיווקי גאוני שקרה בזכות אף אחד כמעט. כמה מקרים שהצטרפו לכדי מצב שממש מזיז את השוק לכיוונים חדשים. מושג שנוצר כדי לעזור לצלמות וצלמי סטילס להבין איך יראו העדשות שלהם על המצלמות הדיגיטליות החדשות. לאחר מכן, המהפכה ההיברידית שהגיעה ממצלמות הסטילס, בעיקר מהקנון 5D Mark 2, ואחריה מאוד מגוון עצום של מצלמות. ובסוף, ההשפעה של כל המהלך השיווקי הזה על שאר השוק. היום אין לנו כמעט חברה שלא מחזיקה איזושהי מצלמת פול פריים כזו או אחרת. אז בואו נעבור רגע על כמה גדלי חיישנים שזמינים לנו בשוק. זו ה-Red V-Raptor 8K, אחת ממצלמות הסינמה המרשימות ביותר בשוק. יש לה חיישן ענק בגודל של פול פריים, פחות או יותר מבחינת השטח, אבל שונה בממדים. בואו רגע נפתח. כאן יש לנו את ה-PL mount, ומאחוריו יש לנו את ה-RF mount. יש פה פשוט מתאם לעדשות סינמה.
אפשר לראות שמדובר בחיישן גדול מאוד, יותר רחב מחיישני סטילס. בואו רגע נשים את הסוני FX3, מצלמת פול פריים, מה שנקרא, להשוואה. אפשר לראות ששטח החיישן דומה, אבל הממדים מעט שונים, וזה כי כאן יש לנו חיישן קולנועי שמיועד לצלם בפורמטים הקולנועיים, ולכן הוא גדול יותר בכל מה שקשור לרוחב כדי לאפשר את הפורמטים האלה בצורה טובה יותר. זו הרד קומודו, המצלמה הנגישה ולדעתי גם הקטנה ביותר של רד, והיא מגיעה עם חיישן סופר 35. בואו רגע נפתח אותו. אז אפשר לראות שהחיישן הזה קטן יותר מהחיישן ב-V-Raptor, דומה יותר לגודל של חיישני קרופ, כמו למשל בפוג'י XT4 הזו. שוב, שטח החיישן דומה, אבל ההבדל הוא במימדים, כי כאן מדובר בחיישן שמיועד לעבודה קולנועית, וכאן מדובר בחיישן שנועד לחכות פילם של 35 מילימטר, ולכן שומר על היחסיות של 3:2, 36:24, ולכן בגודל קצת שונה, אבל גודל החיישן דומה בסך הכל. וכמובן שיש לנו את המייקרו פור תרדס של פנסוניק, שמזכיר יותר סרט של 16 מילימטר, חיישן קטן יותר מהחיישנים האחרים, במקרה הזה ריבועי מאוד, מתאים נניח לצילומים אנמורפיים, וגם מתאים לסטילס ביחס של 4:3, יחס שאנחנו רואות ורואים בעיקר בתחומי הפורמט הבינוני. אני מאוד אוהב אגב חיישנים ביחס כזה, אבל מדובר בחיישן קטן יותר במצלמות שראינו עד עכשיו, ועם זאת, בהחלט בסטנדרט קולנועי ותיק ואהוב. עכשיו, פול פריים נחשב לחיישן הגדול בדרך כלל, אבל גם בעולמות הסטילס וגם בעולמות הקולנוע, לא מדובר בחיישן הגדול ביותר. כאן למשל יש לנו את הפייז 1, אפשר לפרק את הגב ולראות את החיישן בצורה טובה ומלאה. מדובר בחיישן ענק. פחות או יותר 59x44 מילימטר, ולמרות שמדובר באחד החיישנים הדיגיטליים הגדולים ביותר בשוק, להוציא כל מיני custom made לצרכים שבדרך כלל אינם צרכים אזרחיים, גודל שטח החישה הזה הוא לא משהו חדש ואפילו לא מאוד גדול. 6x4.5 נחשב לאחד הגדלים הקטנים בתחומי הפורמט הבינוני של הסטילס, וגם בתחום הקולנוע יש לנו סרטים בעיקר שנותנים שטחי חישה גדולים הרבה יותר. יש לנו את האיימקס, 70 מילימטר וכיוצא בזה. שוב, אני לא הולך להיכנס פה ממש לכל הפורמטים הקיימים, כי קיימים המון, אבל יש גדלים גדולים משמעותית מפול פריים, נותנים איכות טובה משמעותית מפול פריים, יקרים באופן משמעותי מפול פריים. למעשה פול פריים הוא פשוט עוד צעד בדרך שאיכשהו זכה למעמד הזה של הסטנדרט התעשייתי, מה שמולו נחשב את כל שאר הפורמטים, אבל אין בזה שום דבר אמיתי. בסופו של דבר, חיישן הפול פריים, כמו כל שאר החיישנים, הוא עוד גודל חיישן שמספק יתרונות מסוימים, בא על חשבון חסרונות מסוימים, ונותן סוג מסוים של נראות. נכון שמדובר באחד החיישנים הנפוצים בשוק המקצועי, ונכון שליין העדשות שזמין לחיישני פול פריים, במיוחד בתחום הסטילס וההייבריד, הוא ליין העדשות הגדול והמגוון ביותר מבחינת מחירים, ובכל זאת, זה לא אומר שום דבר על הביצועים של המצלמה, ובטח שלא אומר שום דבר על מידת ההתאמה של המצלמה לצרכים שלנו. במקרים רבים, דווקא חיישנים קטנים יותר ייתנו לנו הרבה יותר מהדברים שנצטרך בהרבה פחות כסף, ולכן כדאי לשקול את הדברים בלי שום הילה, בלי שום עניינים מיתולוגיים כאלה ואחרים שקשורים לציוד. פשוט לשקול את הדברים כמו שהם, להבין מה מתאים לנו הרבה יותר. כמעט כל המצלמות כאן זמינות אצלנו בתצוגה, ואני מזמין אתכם ואתכן להגיע אלינו ולבדוק את הדברים גם לפני רכישה וגם בכלל, כדי ללמוד על המערכות שעומדות לרשותנו, וכמובן כאן למטה הצוות המקצועי של החנות שישמח לעזור, ואני גם בערוץ היוטיוב וגם בערוצים הנוספים שלנו מוזמנות ומוזמנים לשאול כל שאלה רלוונטית, ונעשה את מירב המאמצים לענות על כל דבר. מי הוגן פוטו וידאו, הבית המקצועי של הצילום הישראלי, אני עמרי קרן לפידות, להתראות.